שלום לכולם, סרטון קצר בנושא גוף תאורה לד שילוט מבנה, שילוט שרושמים בו את שם המשפחה והרחוב. השילוט הזה של חברת וגה, נאור קוראים לגוף תאורה הזה, כמו שאתם רואים פה בתמונה, מה ששמים בחזית שנדלק לבד כאשר יש חושך ומתכבה ברגע שיש מספיק אור בכניסה לבית שלכם. שלום לכולם, סרטון קצר בנושא גוף תאורה נאור שמשמש לשלט של מספר הבית והמשפחה שגרים. זה גוף תאורה עם פוטוצל שמקבל חשמל בצורה קבועה ואז הוא נדלק בהתאם לאור שנהיה בחוץ. חשוך, הגוף נדלק, הבוקר עולה, יש אור, הגוף מתקבה. אז בואו נראה מה זה הגוף הזה של חברת וגה. נאור, גוף תאורה לד לשילוט מבנה, 22 וט, 1200 לומן, 3 שנים אחריות. אוקיי, ככה נראה באריזה, אריזה ממש יפה. זה החלק האחורי שלו, אז אפשר לראות פה עוד פעם, נאור, וגה, 22 וט, 3 שנים אחריות. בואו נראה מה יש לנו כאן. יש לנו כאן אור מסומן פה לבן. אתם צריכים לראות פה, נצא לראות ככה, לבן, אוקיי, 6500 קלווין, רוצה לעשות קצת פוקוס, אוקיי, ומה אנחנו עוד רואים פה? עם חיישן, רואים עם חיישן, ללא חיישן, מסומן עם חיישן, קצת קשה לראות, אולי נעשה פה קירו, או עכשיו רואים קצת יותר טוב, אז זה כמו שראינו, פה לבן, 6500, זה אור כחול, ועם חיישן, אוקיי? בואו נראה מה עוד יש לנו כאן, אני אקטין טיפה את הפוקוס, יופי. אז יש פה, כמו שאתם רואים, עיצוב משופר, ייחודי להתקנה על קיר, כולל אופציה לתף אוטוצל. בואו נראה, כאשר רמת האור יורדת מתחת ל-10 עד 20 לוקס, הוא מסביר מתי זה ידלק באופן אוטומטי, וכאשר רמת האור תעלה 30-60 לוקס, הגוף יתקבע אוטומטית. אין לי פה מכשיר כדי לבדוק שאכן זה הערכים מתקיימים, אבל סביר להניח שבדקו את זה. אוקיי, כמובן את המדבקה אתם מזמינים בגרפיקה, ואז מדביקים את זה עליו, זה מגיע כמובן בלי הכיתוב בכלל, לפלטה הריקה. כל הנתונים, נצילות אנרגיה, וזה מיוצר בסין, ומיובא על ידי ארקה. אוקיי, אז לכן נפתח אותו ונראה מה יש בפנים, ונראה מה יש פה בצד. נעשה ככה, נראה את הפוקוס, אוקיי. אוקיי, כמו שראיתם, גם בצד הזה בצורה כזאת. פה אותו דבר, אין פה דבר מיוחדים. אוקיי, אז בואו נפתח אותו. האריזה באמת יפה, השקיעו באריזה. אני ארחיק עוד טיפונת. יש, אני מניח, גם בצבעים אחרים, זה במקרה לבן. הנה יש, כמו שאתם רואים, שלבן, אפור ושחור. זה לבן. המחשבה שנייה אפור זה יותר מתאים לבית שלי, אבל זה כרגע פה לבן. אוקיי, ננסה את ניילון. יש פה ברגים, אני לא מכיר מישהו שמשתמש בברגים האלה. יש פה חוברת עם כל ההסגרים. גם אני אצלם, אני אשים את זה בסרטון שיהיה לכם. כתוב פה משהו, אני לא אעבור על זה כרגע. אוקיי, אז זה הגוף, כמו שאמרנו, כדי לפתוח אותו, הפלסטיק הזה תפוס בלי ברגים, יש פה קליפסים, אוקיי, אתם רואים את זה הצד האחורי שלו, IP54, אתם רואים את הקליפסים פה, בצדדים, בואו נעשה פוקוס עוד פעם, תוכלו לראות, אתם רואים? אלה שני הפינים שתופסים אותו, שני צדדים, גם מפה וגם מפה, אין בצד השני שום דבר, אז פשוט... מרימים את זה ככה ומוצאים את זה, מוצאים את זה. אוקיי, זה חזרה, הנה זה המכסה, מכסה עדין, מכסה עדין, אז תיזהרו לו לשבור אותו. אוקיי, זה הפינים שדיברתי עליהם. אוקיי, פה יש ברגים כמו שאתם רואים מכל הצדדים. פה שישה ברגים,
פה זה החיישן של התאורה, אוקיי, הפוטו צל למעשה, אוקיי, כשפותחים את הברגים כמובן הוא נשאר בגוף ולא לא יוצא. טוב, בוא נפתח ונראה מה יש פה. אוקיי, הוצאתי את המכסה, זוכרים שהמכסה תפוס בצורה כזאת, אלה הברגים, לצערי הברגים ברגע שפותחים נופלים, אין להם שום תפס או ספוגית מאחורה שתופסת את הברגים במקום, אלא הם נופלים, אז אם אתם מתקינים את זה בגובה, שימו לב שלא יפלו לכם הברגים, אוקיי? אז הנה הוצאתי, שימו לב, זה הגוף תאורה, כאן יש גומיה, אוקיי? כאן יש גומיה, כאן יש שגם, שאתם יכולים לראות, גומיה יושבת על השגם וככה נוצרת פה אטימות, אז תקפידו על זה לא לפרק, אוקיי? כאן זה הכניסה של הכבל של המתח, אוקיי? אני תמיד, כמו שאמרתי לכם בסרטונים קודמים, אני ממליץ אחרי שהכנסתם פה לאטום קצת עם סיליקון גם, וכניסה, אז יש לנו ערקה, פאזה ואפס, תכף נוציא גם את זה ונראה מה יש בפנים. לא משתמשים במברגה כמו שאני אומר תמיד, משתמש במברג, במיוחד בזמן סגירה, הרבה חשמלאים משתמשים במברגה ועוד מברגת אימפקט, זה חורש והורס את הפלסטיק, הורס את הברגים והורס את הכל, מברג. בעיקרון מה שאני פותח עכשיו זה רק בשביל להראות לכם, אין צורך לפרק את זה, מכניסים פה את הגידים, מחברים כאן, בודקים שזה דולק, בודקים שיש מתח, סוגרים את המכסה ולהתראות, אבל אני פותח כרגע שתראו איך זה בנוי, אוקיי? אז הנה, אז יש לנו פה פלטה, אתם רואים שקבלת פה פלוס ומינוס, זה הפלטה, הרכה זה סך הכל המתכת, אוקיי? יש לנו פה מתח, אתם רואים? שהולך למעשה, בוא, אני יש פה פלסטיק כזה, אז בואו נוציא את זה לצורך העניין. יש לנו פאזה שמגיעה לפוטוצל, ויש לנו אפס. שמגיע לפוטוצל, אוקיי? ואחר כך יציאה לבן מהפוטוצל לדרייב, כמובן שהדרייבר מקבל 0 גם, אוקיי? וממנו אתם רואים את הפלאג הזה מתחבר לנורה. זאת אומרת שהדרייבר, הפוטוצל מקבל פאזה ו-0, הדרייבר הזה מקבל 0 קבוע ופאזה דרך הפוטוצל. קצת מפתיע, אבל שימו לב, יש פה חיבור של חוט שזור, בואו נראה אם אפשר לראות פה, פחות אוהב את זה, אתם רואים? פשוט גלגלו חוט שזור, עם הכובע הזה, אני לא יודע כמה זה מקובל פה אצלנו, אבל ככה זה בנוי פה, פחות אהבתי את זה, אבל זה תפוס חזק. פחות אוהב את זה, זה חוטים שזורים, אני לא יודע אם זה תופס אפילו בחוק של עיבוד קצוות חוטים שזורים, אבל ככה זה. פה, אני אפתח פה מהסקרנות לראות באמת איך הם חיברו את זה כאן, פה בתוך המהדק, תכף אני אפתח ונראה איך זה מחובר. נבדוק כמו שאמרתי את הסופית עצמה, וגם אני קיבלתי פה קצת ברגים, לא נורא, הנה את זה, זה החיבור של המתח, זה האפס, אוקיי, זה האפס. אפשר לראות, לא יודע אם זה הלחמה או לא, יש פה סופית של בדיל, אוקיי? אני לא אוהב את זה, אני מעדיף תמיד כובע על אלומיניום, אבל זו עוד חצי נחמה, בואו נבדוק מה קורה באחרים. אוקיי, שימו לב, גרוע ביותר. רק נו, שימו לב. בלי סופית, בלי הלחמה, בלי שום דבר. סגור במהדק שהבורג נוגע פה ישירות. אז חשמלאים יקרים, נשים פה סופית. בואו נראה את הערכה. פה גם יש הלחמה, בואו נראה אם אפשר לראות פה בתמונה. לא כל כך רואים, אבל זה פשוט עם בדיל. אוקיי, בואו, אם כבר עשינו את זה. אז זהו למעשה הפלטה שעליה יוזים הלדים, ממש אפשר לראות שהם בטור, לא יודע אם אתם צריכים לראות, אבל ממש אפשר לראות את הפסים שהם בטור,
אוקיי, אני נכנס מכאן, עובר בצורה כזאת, אוקיי, נפס מכאן, עובר בצורה כזאת, זאת אומרת כל אלה בטור, זה בטור, במקביל לטור הזה, במקביל לטור הזה, במקביל לטור הזה, במקביל לטור הזה. אוקיי, אין פה גוונים, אין פה כלום, זה הגוון שקניתם. במקרה הזה 6,000 קלווין. אוקיי, אני קצת מאוכזב מהקטע הזה, תכף נעשה לו סופית ונסדר אותו. אוקיי, אז חזרנו, אז מה שעשיתי, תיקנתי פה קצת את הפדיחה שעשו פה, ואת החודר הקפדה, אתם רואים, זה פשוט שמתי סופית, שזה כובע כזה, אתם יכולים לראות, כזה, שלוחצים אותו עם מכשיר כזה, כמובן לפי גודל, אוקיי, לפי גודל לוחצים אותו, בסדר, כבר סידרתי את זה, אז חשמלאים, אתם רואים את זה, פתחו, תראו, תחזקו, תתקנו מה שצריך לעשות. גם אם הספק סיפק את זה בצורה כזאת, תהיו אתם אחראים ותסדרו את זה. טוב, עכשיו אני אחזיר את הכל חזרה. אוקיי? נחזיר את הכל חזרה, נחבר מתח ונראה מה קורה. לפני שאני מחזיר את הפלטה ומראה לכם ומחבר ומדליק אותו, אני רק רוצה שתראו את הדרייבר עצמו גם. שתראו אותו אולי לעומק. אוקיי, זה הדרייבר, לדרייבר. אוקיי? ואני רוצה להראות לכם את הפוטוצל, שאתם רואים, אולי נחזיק אותה בצורה כזאת, תוכלו לראות, אוקיי, הנה, רואים אותך ככה בצורה טובה. אז יש פה פאזה כניסה, 0, ופה יציאה לעומס, למנורה כאילו, לדרייבר, אוקיי? וזאתי העדשה כמו שאמרתי, אפשר לראות אותה. אוקיי, חיברתי לו את הגידים של המתח, חיברתי אותו לחשמל. יש מצב שבהדלקה הראשונה שלכם הוא ידלק גם שיש אור יום, ואחרי בערך 30 שניות הוא מפסיק, יש לו השעיה בין הדלקה לכיבוי של בערך 30 שניות. במקרה הזה, מה שנעשה, אני פשוט נסגור את הפתח של החיישן לגמרי. זה אמנם לא מצב אמיתי, אין ממש מצב של חושך לחלוטין. כמו שאתם ראיתם, יש איזשהו רמה של אור מסוימת שהוא פשוט סוגר את המגע. אתם רואים, יש לו השעיה, כדי שלא כל פעם שיש איזה משהו שעושה עליו צל זה ידלק מיד. אוקיי, זה בערך איזה 30 שניות. נתין קצת. אוקיי, אתם רואים, הוא נדלק, האור ממש חזק, הטלפון מראה רק את הנקודות, אבל יש פה אור ממש חזק. עכשיו אני אסיר כאילו שיש אור יום, אני אסגור את זה, רק פשוט שיהיה לכם פחות צנבור. אוקיי, אחרי בערך 30 שניות שהוא מזהה שיש אור, הוא יתקבל לכם. בינתיים הפלסטיק הזה הוא חלבי, הוא נעים, הנה נכבה, נכבה האור. אם אתם נוסעים ואתם רואים שלטים כאלה מעבבים, אז רוב הסיכוי דווקא זה לא החיישן של הפוטוצל, זה יותר הדרייבר עצמו. לצערי כל הלדים האלה שהדרייבר נדפק, אז הוא מתחיל לעבב. אני לא יודע לגבי הספציפית לגבי הגוף הזה, אבל ראיתם, נתתי לכם הסבר מלא לגבי כל הגוף. שוב פעם, החזרה, תולים אותו, איך תולים אותו בקיר. פשוט יש פה ברגים, אוקיי? אתם רואים כאן וכאן, כאן וכאן, מחוץ לגומייה, כך שאין בעיה, זה שומר על האטימות. בסדר? שני ברגים. מחזירים את זה מכאן, אוקיי? מחזירים את הברגים האלה, אחרי שחיברתם את החשמל. אני אנתק, ואחר כך אסגור את זה בחזרה. והברגים האלה, כמו שאני אומר, תמיד סוגרים. לצערי יש חשמלאים שסוגרים את זה עם מברגה ומברגת אינפק, אז לא. מברג רגיל, עושים חצי סיבוב אחורה, שומעים את הקליק, ואז סוגרים בחזרה כדי לא ליצור הברגה חדשה בפלסטיק, ותשמרו על המוצר הזה. בגדול זה כל הריוויו. חוץ מהסופי חוט שראיתי, הוא סך הכל נראה בנוי טוב, באיכות טובה, מקווה שהוא לא מציב בשמש. אז אם יש לכם פידבקים, תרשמו בהערות לטובת כולם, שיהיה לכם יום טוב. עוד משהו קטן וחשוב, הגוף הזה הוא לא סימטרי,
אמנם מלביני, אבל בצד שימו לב, יש לו זווית. אוקיי? יש לו זווית, יש פה ירידה. אוקיי? רואים את החיישן? יש פה ירידה. מן הסתם רוצים להניח אותו במצב כזה. אוקיי? שזה הקיר וזה כלפי מטה. אז שאתם לוקחים את השלט הזה, את הפלסטיק הזה, לעשות פה, לכתוב את השם, תקפידו שהחור יהיה כלפי מעלה. שלא בטעות יהיה לכם הכיתוב מודבק בצורה הפוכה. מקווה שאהבתם את הסרטון, תהיו נחמדים, שמנו לייק, שתפו, הגיבו, ירשמו לערוץ. תודה.